השאלה שלי היא, מה הסיבה שפתאום אנשים נתקלים בכל כך הרבה חרדות ופחדים? כי שוב, אני לא זכור לי, אני לא חייתי בדורות הקודמים, אבל אני יודע שאני הייתי ילד. זה לא היה. הדבר הזה לא היה. זה לא היה. מה קרה? מה קורה במהלך הזמן הזה? אז הוא מסביר שזה נקרא דור העקביים. זה מה שחז"ל קראו לזה עקבתא דמשיחא. החזל אמרו עקבתא דמשיחא, והוא מסביר לנו מה זה עקבתא דמשיחא, okay, הלכה למעשה. פה אתה מדבר על, על עניין שהוא, שהוא כללי. אני אומר, בוא רגע נסתכל על, ה, על, ה, על המקום היותר פרטי, כאינדיבידואל. לא, אני, אח... זה, זה נוגע, תראה, תראה, זה, זה מיד מגיע למקום הפרטי. כן. Okay. הוא מסביר שהעולם הרגש מתעצם בצורה מאוד מאוד חריפה. זאת אומרת, שאם בדור הקודם, כל שכן נלך עוד יותר אחורנית, גם אם אדם היה, היה לו איזה, למשל, מוצף רגשית כעס, או קנאה, או פחד, אז המנגנון עבד בצורה כזאת, המוח, היה לו את המקום, את המציאות, להרגיע, להשליט, להכניס את זה לתוך... לתוך סדר. לתוך סדר, בצורה פשוטה, זאת אומרת, בלי הרבה התבוננות. ככה, ככה, ככה אנשים היו קיימים, זאת אומרת, ככה הם חיו. הקדוש הקב"ה לא נותן לנו את זה, בדור שלנו. אלא בעצם, יש לזה כמובן סיבה ותכלית, אבל הוא מציף את העולם הרגשי שלנו בעוצמות. זה לא היה. עד לפני 20-30 שנה זה ממש לא היה ככה. אז היה עולם אחר לגמרי. זה עוצמות שהן, שהן מטורפות. כמות, ה, כן. כמות החרדות והפחדים ש, כן. שאנשים חווים, זה... תשמע, זה לא דבר ש... קודם כל, ודאי אפשר להקל בזה. אבל אני... תראה, הרי... הפסיכולוגיה, הרי הפסיכולוגיה המערבית לצורך העניין, על מה היא מדברת? היא אומרת שדיכאון וחרדה בעיקרון מגיעים מאיזשהו דיסוננס, מאיזשהו פער שיש בין המקום שבן אדם רוצה להיות לבין המקום שהוא, שהוא נמצא בפועל. זאת אומרת, ברגע שיש איזשהו אני רוצה להיות ככה, אבל בפועל אני במקום הזה, יש איזשהו פער, לאורך, אם הפער הזה נמצא לאורך זמן, אז מתחיל לבצר תהליך של, של, של דיכאון. עכשיו, המקובלים מסבירים משהו די דומה, כי בסך הכל המקובלים מסבירים מה זה דיכאון. דיכאון זה מצב שבו אמ�, הנפש לא נמצאת במקום הנכון. זה בעצם הדרך של, ה, של, של הקדוש ברוך הוא לאותת לנו, משהו פה לא בסדר, משהו פה צריך איזשהו שינוי וכדאי שתתחיל להתבונן בזה. עכשיו, נוצר איזשהו תהליך, הרי אתה יודע, יש, דיכא, יש בהתחלה חרדות, דיכאון, דיכאון קליני, לאחר מכן זה כבר מגיע למצב של חולי. עכשיו, העניין שברגע, שברגע שנוצר המצב הזה, הפער הזה בנפש, Uh, אז כמו שאמרנו, זה בעצם דרך של, ה, של הבורא לאותת לנו שאנחנו לא ממש מסונכרנים איתו. אם בן אדם עוצר, מתבונן, שואל, ומתחיל לעשות uh, שינוי וכיוון מסלול מחדש, סביר להניח שהוא יתחיל להתקדם, וכל ה, נושא החרדות והדיכאון ייפתר, כיוון שהוא מה שנקרא, התחיל להיות בסינכון עם המטרה ועם הבורא. אבל ברגע שלא חלילה, והוא מתעלם מהסימנים, אז מה שנקרא, כל השם בכוח. שמתחיל להגביר את הווליום. אז כמו שאמרנו, זה מתחיל עם, עם דיכאון קל, אחר כך חרדות, אחר כך כדורים, לאחר מכן זה גם יכול להגיע למצבים פיזיים של, של חולי פיזי וחלילה לאחר מכן מוות. לאו דווקא מוות אה, אה, פיזי, אלא מוות אה, רגשי טוטאלי של אה, זומביות לגמרי. ולמה אני אומר את זה? כיוון שבאיזשהו אופן אני חושב שאם מתבוננים נכון על, ה, על המקום של החרדות ושל הדיכאון, אני חושב שזו מתנה מאוד גדולה שבן אדם מקבל. לצערנו, כל עולם הרפואה והעולם המערבי, במקום להשתמש בזה ככלי להתבוננות ולהתפתחות ולקחת את זה צעד קדימה כדי לפתח את הנפש ולהתקדם, הוא בעצם מנסה להשתיק את זה על ידי כדורים. ואני אומר, בואו נעשה בדיוק להפך. בואו, אם בסופו של דבר זה עלול לשרת מטרה מסוימת, אז בואו נקשיב למטרה הזאת, בואו נבחן אותה, בואו נראה איפה אנחנו עומדים כדי שנוכל... להבין מה הסיבה שבה אני מרגיש לא בנוח, או שאני מרגיש לא במקום, שהשם היה צריך לשלוח לי מצב רגשי כזה. השאלה אם אנחנו צודקים. מאוד, מאוד. זה נכון. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו דרך הלב, דרך העולם הרגשי שלנו. זה ממש שיחות. היום, אתה יודע, הטכנולוגיה, היא מגלה על הנהגות רוחניות. לא סתם היום uh, התקשורת היא כל כך מהירה, מיילים, פקסים, וואטסאפים uh, וכדומה. Uh, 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 הכל בשנה השנייה. הכל במהירות. Uh, צריך לדעת להתחיל לקרוא את המיילים שאנחנו מקלבים בלב. זה מיילים מהקדוש ברוך הוא. הוא שולח לזה שאנחנו מקשיבים, אנחנו מגיבים להכל, אנחנו מגיבים כל שנייה, אתה יודע, למיליון וואטסאפים שאנחנו מקבלים, מיילים אנחנו עונים בפחות מחמש דקות, וואטסאפ, עזוב וואטסאפים, פייסבוק, אם מישהו מתייג אותי, אתה יודע, תוך שנייה אני כבר בוואטסאפ, בטוויטר, בפייסבוק, תוך שנייה אני מגיב, אבל מה, להקשיב רגע לקול של הנשמה שלי, תשמע, זה כבר לפנות לזה מרחב, לנשמה שלי, זה כבר, זה כבר יותר מדי. היצר רע רוצה פשוט להוציא את כל המחשבה, כל ההרגשה, כל התמונות, החוצה. אל תעצור. אז הוא ה... לא נותן לנו רגע אחד שיהיה לנו רגע להתבונן, לעצור ולהתבונן, ולא להגיב, לא להיות בתגובה. Okay. אנחנו כל הזמן בתגובה. אתה יודע, ראיתי לפני... היום בבוקר נכנסתי לאיזושהי כתבה באחד מה, מה, מהאתרים, והיה כתוב למטה, הגיבו ראשונים. 아, כאילו, התחרות, למה תמיד אני צריך להגיב? למה אני צריך להיות ראשון, בטח בתגובות? למה כל הזמן החוצה? למה אני צריך לדבר? למה כל הזמן צריך... אה, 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 למה הכל החוצה? זה, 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 זה תפקידו. הוא נברא להוציא אותנו כל הזמן החוצה. אז, אז, <אח> אז מה הפתרון לזה? ללמוד איך לעצור. איך לעצור ולהתחיל להתבונן. באמת, צריך פה דרך, כמובן זה... אבל מאוד מאוד טוב שיהיה לאדם אה, זמן. אם הוא יכול כל יום, מה טוב, אם לא. אם זה, פשוט ללכת לטייל לבד. אם למשל במקום שאין אנשים... עצם העובדה שאדם יתחיל להיות לבד עם עצמו, לא, לא כל היום, לא ימים, לא פרישות עכשיו של חודשים. כן. הלוואי שעה ביום שאדם יוכל אה, לנתק את עצמו מכל החברה, מכל המציאות, ולהתחיל ללמוד להתחבר עם עצמו. אבל אם אני נמצא לבד בתוך מצב רגשי כל כך... כל כך לא, מספר... אם זה מצב רגשי קיצוני, כבר, כבר, כבר צריך עזרה. באמת צריך לעשות את זה עם עוד מישהו, כן. את התהליך הזה. אני אומר, אני אומר, לא במצב הקיצוני מאוד, שאדם עוד יכול לעשות את זה. כן. עוד יכול לעשות את זה. זה יכול לקחת את הרכב לנסוע מחוץ לעיר, חוף ים, ללכת לטייל, להיות קצת, ללמוד להכיר את עצמנו, להתחיל להתחבר עם הנקודה הפנימית שלנו, וזה נקודה אחת. ונקודה נוספת, לדעת, העולם הרגשי שלנו זה למעשה מסרים מהקדוש ברוך הוא. אם אנחנו לא נתבונן בזה, זה למעשה הפסוק השני בתורה. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. זה המציאות של העולם. אז מה עושים בתוהו ובוהו וחושך על פני תהום? הפסוק מיד אומר לנו. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. יש... יש רוח שמרחפת על פני המים. אנחנו צריכים ללמוד להתחבר עם הרוח הזאת. אם אני לא טועה, רמח"ל כותב שמאחורי... שמעל כל נשמה יש מידה של חוכמה שמחכה להתגלות, והיא לא מתגלה בגלל שאין לבן אדם יישוב הדעת. לא, לא הוא פשוט לא מחפש אותה. הוא לא מחפש לא, אותה לא אפילו. לא מחפש אותה, כן. והיא מחכה... <ש> ת... <ש> ת... מחכה שתתגלה <ש> לו, תתגלה, כמו כותב. תתגלה, כן, תתגלה אליי. אז בעצם מה שאנחנו אומרים, כדי, אחד, הד... אחד, הד... אחד הדרכים והטיפים להתמודד עם מצבים של חרדה ודיכאון, זה קודם כל, קודם כל לא להיבהל מזה. קודם כל להבין שזה איזשהו מסר שבא להורות לנו על איזשהו שינוי שאנחנו צריכים לבצע. זה שידור ישיר מהבורא. עכשיו אנחנו רק צריכים לשאול מה השינוי שאנחנו צריכים לעשות. כן. ואת זה אנחנו אומרים שאפשר לעשות דרך, דרך התבוננות ויצירת חלל ומרחב, להכיר קצת את הנפש שלי. בין אם כן. זה התבודדות, בין אם זה... שיחות עם הקדוש ברוך הוא, אבל לתת קצת יותר מרחב לנפש כדי לבוא לידי ביטוי, ואז משם הדרך איך החוצה הרבה, הרבה יותר קלה. כן. ופה באמת אמרת שיש מצבים קיצוניים, ואז באמת האדם לא יכול לעשות את זה לבד. ומאוד מאוד טוב, בחסידות ברסלב יש יסוד מאוד גדול שרבי נחמן הנחיל אותה. ובנקודה הזאת אני חושב שעד כמה, ידוע, כמה שידוע לי היה היחיד הוא אם לא היחיד, אז בין היחידים. דבר שנקרא שיחות חברים. טוב לעשות שיחות חברים אה, כדי לב, להבהיר, לגלות, לה, להתבונן בכל הנקודות האלה ביחד, ואז האדם הולך ל, ללבד שלו. אה, זו נקודה מאוד חזקה היום בדור שלנו. לפני, זאת אומרת, אתה אומר לפני כן. לפני בכלל שאני מגיע ל, ל, לשלב החיפוש הפתרון. אני קודם כל מנסה לברר את זה, בכלל את הגן חיות הזה שעובר לי בראש, ביחד עם החבר. כן. אם יש, אם יש שניים, שלושה, ארבעה אנשים שהם בקשר טוב, והם באמת מחפשים את נקודת האמת, וברוך השם, הרבה מחפשים את נקודת האמת. ואיך אני מתמודד עם זה? כשיש שיחות, אני שמעתי מאחד מהצדיקים, זה אחד הדרכים הכי חזקות שיש בדור שלנו. לתת לנו כלים וכוח להתמודד עם מה שיש. Ha, בפרט שהשיחת שה, חברים היא, היא על, על הבסיס, אני לא בא ל, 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 להראות שאני יותר חכם מהשני, אנחנו ביחד מחפשים את, את נתיבי האמת, את הדרך של האמת, איך אנחנו מתמודדים עם עצמנו, איך אנחנו מתחברים. זו נקודה מאוד חזקה. והנקודה, וה, ואז משלימים את זה על ידי שאדם עם עצמו. אדם הולך... ل... באמת לגלות את עצמו, ובתוך, כשאדם ה... מתבונן, עם... בת... בתוכו נוסיף לזה עוד נקודה. השאלה, הרי הכאב, וזה היום הכאב הכי גדול, זה הכאב הרגשי, הכ... הכאב בלב. וזה כמו שציינת קודם, העניין של פחדים וחרדות, לא פחות, וזה זה... מבצד הקושי זה הכאב, זה דיכאון. עצבות זה דבר נורא, זה, זה גיהנום. אה, כעס והקפדה זה גם כן גיהנום. בעצם אנחנו מסתכלים על זה. הקדוש ברוך הוא לא כועס עלינו, הוא לא כועס על הדור שלנו. יש, הוא בעצמו יודע ללמד עלינו הרבה זכות, על כל השטויות שאנחנו עושים, וטועים ומתבלבלים. אבל הוא בצער. הוא אומר, למה אתם לא פונים אליי? תרימו את העיניים. ת, מה אתה רוצה? עושר, באלף. אתה רוצה חיות, אתה רוצה שמחה, אתה רוצה להרגיש טוב עם עצמך, אתה רוצה הערכה. אני כל כולי פה בשביל לתת לך. ומה אתה עושה? אתה הולך לכל מיני מקומות של דמיון. אז הכאב זה לעורר אותנו על הנקודה הזאת. זאת אומרת, גם על הכאב יש איזושהי תכלית. המטרה של הכאב היא לא להכאיב כ... בפני עצמו, אלא כדי לעורר אותנו למצב של שינוי ומודעות. יש באמת אחד, הד... ו... אחד וחיבור. שינוי ומודעות וחיבור. כן. אחד הדברים באמת שגם, שמאוד, שמאוד מאפיינים, במצבים של שינוי יש תמיד שני, יש שני מצבים עיקרים או שני סוגי אופי שונים שבהם בן אדם מגיב לשינוי. אחד, זה או שהוא בורח מה, מהבעיה, ודבר שני, ואפשרות שנייה, זה כמובן להתמודד איתה, לבוא ולהישיר מבט ולהגיד, אוקיי, אני, אני פורץ את זה, אני מצליח, אני מצליח לשנות פה משהו כדי להתקדם. בעצם הבורא לא נותן לנו הרבה אפשרויות. זאת אומרת, גם אם אנחנו בורחים, הוא ילחץ עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת כדי להביא אותנו נקודה שעד שבסופו של דבר אתה תיכנע ותגיד, אוקיי, פה אני כבר, אין לי ברירה אלא להשתנות. Okay. אני חושב שעיקר התפילה והעבודה שלנו צריכה להיות איך אנחנו מונעים את, ה, את כמות הסבל הזאת, כי הרי זה לא חייב להיות ככה. אנחנו יכולים עוד ב, בקריאה הראשונית וברמז הראשון של הבורא, להסכים ולהגיד, אוקיי, בוא, בוא נזרום איתך, נראה לאן זה יוביל, ולא... להתעקש כל כך על הדרך שלנו עד שכבר השם מגביר ווליום ועוד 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 עד שאנחנו מביאים, מגיעים למצב של טוב, ניסיתי, ניסיתי את זה, ניסיתי את זה, אין לי כבר ברירה אלא להיכנע להשם ואתה יודע, ואז זה כבר לא בחירה. אני, אתה יודע, אני אספר לך, זה היה לפני חמש שנים בערך, הגיע יהודי לשיעור, ועוד מ... רואים שבן אדם חיובי וגם מוכשר, הוא ניהל איזה לא סופרמקט, איזו חנות מאוד גדולה למכשירי ספורט. הוא סיפר לי שבחודשים האחרונים הוא סובל מדיכאון. שאלתי אותו, ומה אתה עושה מזה? אז הוא אמר, הלכתי לפסיכולוג. Mm -hmm. ומה הוא עזר? אז הוא אמר, היה שיחות והוא נתן לי כדורים. שאלתי אותו אם זה עזר? הוא אמר, לא, זה לא עזר לי. אז אמרתי לו, תשמע, אני, אתה יודע, אתה הגעת לשיעור של ברסלב, ו... יש, יש איזה רופא שאנחנו מאוד נעזרים בחסידות ברסלב, אנחנו מאוד נעזרים בו. והוא הוא כבר, מהמצוקה שלו, אמר לי, תגיד לי, עכשיו אני, אני מתקשר אליו. אמרתי לו, בסדר, אני אגיד לך. קוראים לו דוקטור פלדמן, לרופא הזה. אז אמר, מה הטלפון שלו? אמרתי לו, לא, זה בלי טלפון. אמרתי לו, פלד, באנגלית, ביידיש, זה שדה. מן זה איש, איש שדה, דוקטור פלדמן. אמרתי לו, לך תקבל טיפול כל יום, 20 דקות, עד חצי שעה, בשדה. אמר לי, איך מטפלים שם? לך תספר לקדוש ברוך הוא מה עובר עליך. ותבקש מה שיעזור לך. אז הוא סיפר לי שליד המקום, איפה שהחנות, חנות מאוד גדולה של ספורט, הסדב, הוא אמר לי שיש שם שדה והוא המנהל עבודה, אז הוא, יכול, הוא הבעל הבית, אז הוא יכול לזה, לעשות את זה, אין לא לו בעיה. אמרתי לו, כל יום בצהריים, בשתיים בצהריים, יש לך פגישה עם דוקטור פלדמן. לך זה, לך תספר לו. הוא חזר לשיעור אחרי שבועיים, הוא אמר לי, תשמע, זה לא יאומן. הוא אומר, אתה יודע, רק התחלתי ללכת לדוקטור פלדמן, תשמע, תמליץ עליו, תשווק אותו, אתה הופך על זה. הוא אומר, הפסקתי עם הכדורים, ח, פשוט חזרתי לעצמי. רק הלכתי והתחלתי לספר לקדוש ברוך הוא מה עובר עליי, את המצוקות שלי, את הפחדים, ואת... הוא אומר, אני, לאט לאט אני פשוט מתרפא. מה יש בשדה ומה יש בהתבודדות שכל כך מרפא את הנפש של האדם? הרי רבי נחמן ייחד אה, את כל, אה, או עיקר את עיקר אה, מרצו על העניין של ההתבודדות, עד שהוא אמר שזה מעלה גדולה ועליונה מהכל. זאת אומרת, על ידי זה אפשר להגיע לכל התיקונים, ובן אדם יכול למצוא את, ה, את, ה, את, ה, את הנפש הפרטית שלו ולהגיע לתיקון הפרטי שלו. מה מיוחד כל כך בהתבודדות ש, שזה יכול לרפא פצעים כל כך, כל כך גדולים? אני כי... כל, בכל אדם, בתוכו, יש את כל החוכמות, כל העוונות וכל העצות. העולם הזה, ההסתכלות החוצה, פשוט מכסה את זה. וה, ואז גם המציאות החיצונית גורמת לנו חוסר יישוב הדעת. אז הדת. זה עצם זה שאנחנו מפנים מרחב לנשמה שלנו, לבוא לידי ביטוי, ומשתפים את הקדוש ברוך הוא בזה, אז מה, אז דברים מתבררים יותר, דברים מתלבנים? <אז> היסוד הראשון של התבודדות זה קצת יישוב הדעת. אין, אין היום בדור, הדור, בדור שלנו יש איסור חמור. אדם מרגיש כאילו הוא ישלם קנסות או ייכנס לבית סוהר, אם יהיה לו איזה קצת יישוב הדעת. כן, אם שנייה מה, אחת פעילות, הוא לא יהיה בפעילות. כולנו לא. לא בפעילות. אתה יודע, לפני שנים, באחד השיחות, אז חז... אחת, הרבנים אמרו, מה האדם הראשון, מה הדבר הראשון אדם עושה שהוא נכנס לבית ואין אף אחד כרגע בבית? מה הדבר הראשון עושה? מדליק מערכת. כולם. קודם כל, יהיה קולות, לא להישאר לבד. זה... זה, זה היה חוסר יישוב הדעת, חוסר ה... ה לצאת החוצה. לא להיות חס ורגע, רגע אחד עם עצמי. ממש פחד. זה כל ה... כל הטכנולוגיה בעצם מובילה לנקודה הזאת. אז מה שהעולם רחוקים, לשון של רבי נחמן, מה שהעולם רחוקים, מהשם יתברך ומהאמת, מחמת שאין להם יישוב הדעת. ההתבודדות קודם כל, בוא נירגע קצת. מישהו עומד עם אקדח ו... מכריח אותי כל היום להיות בתנועה. אנחנו זה... בטוחים שזו המציאות, אנחנו בטוחים שאנחנו כל הזמן חייבים להיות בתנועה, שכל הזמן יש מישהו עם אקדח. נכון. וזו גם ה... אני חושב שזו גם הסיבה לכמות, ה... לכמות החרדות שמציפה, כי אנחנו כל הזמן בתנועה, אנחנו כל הזמן נמצאים במצב בחוץ, ש... החוצה. בדיוק של עשייה והחוצה. אנחנו מעולם לא, או מאוד קשה לבן אדם לעצור ולהתבונן ולראות, רגע, מה היה פה, איפה אני חי, מה קורה, לאן זה הולך. ואז שבן אדם, ברגע שבן אדם לא מתבונן, מה הדרך, מה נכון, מה עדיף לי או מה לא עדיף לי, אז מן הסתם הוא גם עושה טעויות. ועל הטעויות האלה, בסופו של דבר צריך לכוון בחזרה, והשם צריך להחזיר בחזרה למסלול. היות ואנחנו במהלך היום-יום המאוד אינטנסיבי שלנו לא כל כך uh, מקשיבים ולא פנויים לזה, אז מגיעים כל מיני uh, מסרים ואיתותים כדמות uh, חרדות, דיכאונות. אז אמרנו, אחד הדברים, אז אמרנו שהדברים הכי טובים להתמודד עם, uh, עם uh, חרדות ודיכאון זה קודם כל לא להיבהל מזה ולהבין שזה איזשהו מסר שהשם דורש איזשהו שינוי. Okay. עכשיו, לגבי איזה שינוי זה משהו שיתברר, שאנחנו נברר בדרך, אבל קודם כל לא להיבהל מזה, אלא לראות את זה כאיזשהו סימן שמבקש מאיתנו איזשהו, איזשהו מהלך חדש והתבוננות חדשה. Uh, דבר שני, עניין של שיחות חברים, כמו שהרב הזכיר. Ee, לשוחח עם חבר נפש שהוא קרוב כדי לנסות ללבן איתו את הנושא. העניין, מה שיפה בשיחות חברים, שגם אם אין לחבר שמולך איזושהי עצה טובה לתת, עצם השיתוף. והפריקה של העניין הזה, פסיכולוגית מן הסתם, זה מרגיע, זה, זה הרבה יותר מרגיע, אבל מעבר לזה, זה גם עוזר לנו לברר את המחשבות שלנו תוך כדי השיחה. זה גם כן איזשהו אימפקט שזה מביא. ודבר שלישי, שהוא לא פחות חשוב, הנושא הזה של ההתבודדות. אחרי המהלך עם החבר, לבוא ולדבר על זה עם השם, ולייצר איזשהו מרחב שלי עם הנפש מול הבורא, כדי, בוא נגיד, לנסות לפתוח את זה וללבן את זה, ולפעול בתוך זה בשיתוף עם הבורא. הבנו נכון. כן, כן. עוד נקודה, אני לא יודע אם זו נקודה חדשה, אבל עוד היבט לדברים. בחז"ל, הצדיקים המקובלים, שואלים שאלה, מה התכלית של כל זה? הוא ברא את העולם, מה הוא ברא בעצם? שורש המילה עולם זה העלמה. זו מש... שאלה טובה, לאן, לאן זה הולך? לאן אנחנו הולכים? כן. מה יהיה בסוף, הרב? <laughs> אולי, אתה יודע, <laughs> אנשים, אתה יודע, זה שאלת המיליון דולר, מה יהיה בסוף? לאן, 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 זה, לאן זה אמור להגיע? בוא okay. תסביר לי. Okay. יש איזשהו דדליין, יש איזשהו, יש לך איזושהי תוכנית, דרך אגב, אם התוכנית, תוכנית אה, לא תצא לפועל, יש תוכנית, uh, אתה יודע, פלן בי, <laughs> איזשהו... זה